שלום, היום נדבר על התוכנה אדובי פרמייר ואלמד בה כמה דברים פשוטים כגון להגדיל ולהקטין תמונה, לחבר תמונה עם אודיו ובעצם לעשות סרטון שלם שהוא בעצם כל דבר פשוט שאנחנו רוצים לעשות. כלומר, סרטון פשוט של לחבר כמה תמונות. אנחנו נפתח ונעלה כמה תמונות, נגיד את התמונה הזאת. העלינו את התמונה, שנייה, לא את התמונה הזאת, העלינו את התמונה, וכשאנחנו עושים לפה, אז כפי שאתם רואים, נפתח לנו טיימליין חדש של הפרויקט שלנו. כדי להגדיל ולהקטין את הטיימליין שלנו, יש למטה, אתם כנראה לא רואים את זה, בגלל התוכנת צילום שלי, יש למטה מין גלגלת שאותה אתם יכולים להקטין ולהגדיל את הפרויקט. כשאנחנו מסתכלים על התמונה, אנחנו רוצים לעשות דברים מאוד פשוטים כמו להגדיל אותה ולהקטין אותה. אם אנחנו נלחץ על התמונה פעמיים, יופיע לנו פה בעצם משהו שנקרא טרימר, שנדבר עליו אחר כך. יש לנו פה חץ שאנחנו נצטרך ללחוץ עליו וכתוב לנו Effect Controls, שעליו אנחנו כן נלחץ. כשאנחנו מגיעים לפה אנחנו רואים את התמונה שלנו ואת אורך הזמן שהיא מופיעה בסרטון. כשאנחנו מסתכלים על זה, יש לנו פה כמה אפשרויות: Motion, Optic ו-Time Wrapping. אנחנו יכולים לדבר על Motion. אנחנו נלחץ על החץ בצד של Motion, וככה אנחנו נוכל לעשות כמה דברים. מופיע לנו עוד 3 דברים או יותר שאנחנו לא ראינו אותם, בעצם 6 דברים, 7. משהו שאנחנו נשתמש היום רק בשתי אלה: Position ו-Sequential. Position זה בעצם התזוזה של התמונה. הנה תראו, התמונה זזה, ופה התמונה עולה ויורדת, כלומר ציר X ו-Y. ב-Sequential התמונה גדלה וקטנה. אבל מה אנחנו נעשה כדי שזה יקרה באמצע הסרטון שלנו? מה שאנחנו נוכל לעשות הוא ללחוץ על השעון שליד, כפי שאתם רואים, הנה שעון אחד, שעון שני. אנחנו נוכל ללחוץ עליהם, וככה נגיע לאיזה קטע שאנחנו רוצים בסרטון, ונשנה את התזוזה. לדוגמה, לחצתי על השעון והתחלתי את זה פה ב-0, עכשיו מ-100 אני רוצה להגדיל ל-150. אתם רואים התמונה גדלה, ולהזיז ימינה. אם אני אקח את זה אחורה, אתם תראו איך זה בעצם קורה, ככה שהתמונה גדלה. עכשיו, בגלל שהתמונה ככה, אנחנו נצטרך למצוא דרך שבה נכניס את התמונה באמצעות טרנזישן, שזה נקרא בעברית, שכחתי, בעצם העברה ממקום אחד למקום אחר, כאילו זאת אומרת הופעה. אנחנו נכנסים לאפקטס פה בסרגל שלנו, אנחנו נכנסים לאפקטס, ויש לנו פה כמה דברים שניגע בהם אחר כך, ומה שאנחנו נלחץ עליו זה עכשיו Video Transitions. כשאנחנו לוחצים על Video Transitions יש לנו כמה דברים: 3D Motion, D-Slow כאלה. כל אחד מהם, כל תקיעה כזאת, זה בעצם סוג שונה של מעבר. נגיד, אני מעדיף לקחת ב-3D את פליפ אובר, ואני לוחץ על זה ארוך, ופשוט גורר את זה אל תחילת התמונה או הסרטון. עכשיו תראו מה יקרה שאני אפעיל את הסרטון. הנה. מה שקרה הוא שהתמונה הופיעה לא בצורה רגילה. עכשיו, תראו, אם אני אפעיל את הסרטון, התמונה תהיה באיכות פחות טובה. למה זה? כשאני מסתכל על התמונה, על האזור הזה של הסרטון שאני יוצר,
אני מסתכל על זה. זה בעצם האיכות שאני אראה מתי שאני עורך בה. מה שאני לוחץ עליו, על זה, יש לי פה כמה אפשרויות, ושתי אפשרויות שאפשר ללחוץ עליהן שהן לא משנות כל כך. יש לי פול, חצי ורבע. אם אני אלחץ על פול, גם כשאני אפעיל את הסרטון, אתם תראו בדיוק באיכות של התמונה. אם אני אלחץ על חצי, אתם תראו טיפה פחות. ואם אני אלחץ על רבע, אתם תראו ממש גרוע. אני מאמין שביטלו את השמינית והשישית כי זה ממש גרוע. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שצפיתם, ואני מקווה שנהנתם והבנתם מה שרציתם לדעת.